שיט! איזה חבילה! כמו שאתם רואים, אני עצוב. כבר אתם לא עושים לי לייקים, אתם לא עושים לי סאבים. בגלל זה גם אין תאורה. עכשיו אני מבקש, תעשו לי לייק, בוא נגיע ל7 לייקים. תעשו לי סאב, בוא נגיע ל100,000 סאבים. כשנגיע ל100,000 סאבים, אני מדליק את התאורה. מבטיח לכם, תהנו בסרטון. יאללה, יש לי שתי חבילות של 100,000, 5 חבילות של 81 פלוס, פעם ראשונה אני פותח את החבילות האלה, ופרימיום גולד פליירס פאק. יאללה, אני אתחיל מה100,000, חבילה ראשונה, לא מצפה לכלום. זה חבילות זבלה, כמו שאומרים. ובואו נפתח. וואלה, וורקאוט חבילה ראשונה, מעניין מאוד. דגל טוב, אנגלי בחיים לא טוב. הרי קיין. כמו זה 30-40 אלף, אז אני אקח את זה. לא יודעים מה אני אקח את זה. אני אקח הרי קיין, נמכרים עכשיו. בואו נראה עוד משהו למטה. הלאה בא, ברגווין, דמבלה. וואלה, סבבה, חבילה סבבה לגמרי. כמה הוא נמכר? 40 אלף. הוא עוזר לנו, 40 אלף עכשיו. יאללה, חבילה שנייה של 100 אלף. האם זה פעם ראשונה בחיים ווקאוט אחרי ווקאוט? בחיים לא. וואלה, כן. אוקיי, המשתמש הזה עם מזל כנראה. בלגי? וואלה, עזרד. מה אפשר לחשוב על עזרד? הוא נמכר לפחות? 88. עזרד. בוא נראה. אולי משהו מתחת גם? לא, אין פה משהו מתחת, אבל... אוקיי, 50,000 קוינס, סבבה לגמרי. פעם ראשונה בחיים שלי אני פותח את החבילה הזאת, 81 פלוס. 1,500 פיפה פוינס. האם החבילה הזאת שווה? בואו נראה אם החבילה הזאת שווה 1,500 פוינס. חבילה ראשונה, יש ווקאוט, אוקיי. מעניין, אינפורם, אין אינפורמים טובים. Thank you, man! Dub! Let's go! Vamos, Zavi! We move! Ronaldo גם מתחת. Oh! Oh, shit! איזה חבילה! Yo! אימאלה, איזה חבילה, אחי! Yo! ורן, אגוארו וזהבי! אני מת, אחי! וואלה, החבילה הזאת הוכיחה. פעם ראשונה שפתחתי את החבילה הזאת בחיים, הוכיחה שהיא טובה. מצידי באמת, עכשיו אין בורדים, לא אכפת לי! גם זהבי, גם ורן, גם אגוארו, לא אכפת לי. וואלה, חבילה טובה, אחי! לא יודע אם זה כאילו, ככה חבילות כאלה טובות או שאני פוקציונר, אני לא יודע, בדיוק, אנחנו בודקים את זה עכשיו. לא, כנראה שהייתי פוקציונר. גרמני, CIM, מי זה? הוורץ. כן, הוורץ, 85. עוד 15-16 אלף. צויין, אריולה, קוויקסל, וואלה, נשאיר אותו ל-SBC כנראה. עוד חבילה של 81 פלוס, יאללה, תנו לנו ווקאוט. איי, אשכה, תנו לנו ורנד וזה, חלה, זהו, נגמר. לא, אי אפשר לדבר. וואלה, סולה, סבבה, גם נמכר. בואו נעשה ככה ריפרש לחבילה. נפתח אותה. יאללה, בואו נראה. ווקאוט, אוקיי. רגיל. סקוטי. יו, חשבתי דלגליש, אני מת. יו, נפל לי הלב. כי זה... אם היה יוצא דלגליש זה פריים אייקון. זה 3 מיליון. אוקיי. Not bad. מאו. Not bad. על החבילה טובה. הוא לא נמכר הרבה. או שהוא... לא. הוא לא נמכר הרבה. אנחנו נקדיש לסער של ארז גבאי. ונפתח עם האף. ווקאוט, אני לא מאמין. ברזיל לפט ווינג. בלגי סיים. הזוד.
יאללה, 10 אצבעות לי יש כל היום. צריך קוטפו צ'אמפיונס הן גולד 2. הלאה בלגן, הלאה זה אבי, הלאה זה אבי, הלאה זה אבי, זה אבי, לטס גו פיקדום, ואמוס ואמוס זה אבי סייק. איפה הוא סיים? איפה הוא סיים? גולד 2, נויס, מן נויס. אה נכון, נצא לו איתו. יאללה. זה אבי, עוד הפעם? לא. בלהנדה, חמוד. פיק שני ו... נווס 89. וואלה, יפה. יפה 89. הקבוצה שלו, הוא יש לו, יואו, איזה מזל יש לו עם השוערים האדומים, אני מת. רייר גולד. את חניפסו, לך שלי יקר. הופה, ווקאוט! יאללה, רונלדו, רונלדו, רונלדו! מאנה! קוליבאלי! Not bad. Not bad. Not bad. Nice. יפה. יאללה, חבילה של 50,000. בוא נריץ עוד ווקאוט, וואו, נה, כחול, בטח זבל. קמרון סידים ביתה. גאי נוט בד. ו... אני אקח לו את סנצ'ז. עוד רר מגה. אולי שלוש ווקאוטים במשתמש? וואלה כן! וואלה כן! מפתיע מאוד. ספרדי לא טוב. סנטר בק טוב. רמוס טוב! רמוס טוב! יפה! יפה! מה, גם האדומים טובים, גם חבילות כאלה. וואלה יפה, שלוש ווקאוטים באותו משתמש. רמוס גם נמכר, טריידבל, סן נמכר, יפה? Not bad. למה לא נפגע בזהבי? גולד 3. חייב פה איזה זהבי. נכון? בוא נראה. יואו, קנט! דאב. דאב, אחי. עולה 100,000, נכון? יותר אפילו. ו... דנילו. נייס. אחלה קנט. וואלה, אתה צודק. יש! הנה מוקר בלגי דבריינה. הנה בסדר, בסדר, בסדר. חשוב, חשוב דבריינה 91, חשוב, חשוב מאוד. Let's go. משהו מתחת? לא, כנראה שלא. איזה אנטרייד בעייתי, אבל תמיד טוב 91. לייק, תנו בלייק. רוצה את ניי איכס קורדיולה. דל פיירו זה דאב. אני לא יודע, אמר לי לעשות את זה. רוצה לשים את אמבפה ונאמר ווקר אינפורם בפלייר פיק. אומייגאד. אני לוחץ. לא, חגור. איי, כואב לי. יאללה, בוא נפתח, חבילה של 100,000. אוקו. אינפו. או. או, נו. או מיי גאד, 76. אוי ובוי! אשכרה לא בולד, אני מת.
חבילה של 100,000. שמע, אתה הכי מנחוס בארץ, אחי. יאללה, פתחתי. רונלדו ומסי באותה חבילה, סתכלו. אוי ואבוי. אני... דאבי. דאב, אחי. אוקיי. קבוצה טובה, קבוצה טובה, אתה צריך שוער אבל.